תרגיל גב. אנחנו עוברים עכשיו לסדרה של תרגילי גב. תרגיל גב ראשון, שוב, עם הידית של הדלת. מכניסים את זה לפה. בגב, ספציפית עם הגומייה הזאת, אנחנו עובדים יד-יד לסירוגין. אוקיי? זאת אומרת, קודם כל יד אחת, ואחרי זה ליד השנייה. תרגיל מוכר, אנחנו נותנים מתח קל, שוב, כפיפה קלה, טוסיק טיפה החוצה, מבט קדימה, כף יד כלפי מטה, וזה חשוב, ואנחנו מושכים אלינו מרפק, כמו בחזה, טיפה מתחת לכתף, כל המנח שלי הוא קדימה, אני לא מסתובב, אני לא לוקח עם האגן, אלא אני לוקח רק עם הכתף. הטווח תנועה שמעניין אותי זה בכתף. דגשים. מרפק, זוויות המרפק. אם הזווית תהיה רחבה מדי, כהה, יש פה לחץ עצום על הגב, על המפרק, כן עדיף לי שהמרפק יקבל זווית פחות מ-90 מעלות, למרות שבאזור ה-90 מעלות הכי נוח לא למשוך את זה. בסדר? מה שחשוב בתרגילים האלה זה לזרום לאן שהיד רוצה לקחת. אוקיי, כל עוד אנחנו שומרים על החוקים המינימליים האלה שהדגשתי מקודם, אבל לזרום, לא ללחיץ את הכתף, לשים לב מדי פעם, אתם עושים תרגיל, פתאום אתם מרגישים שאתם פה, תורידו רגע, תיישרו את עצמכם ותחזרו לתרגיל. אל תעשו את זה אוטומטית 15 ורק אחרי זה תגלו שפתאום פה עשיתי לא טוב, כי זה יוצר אחרי זה פשוט כאבים. ולכן עוד פעם, מפה מבט קדימה ושנייה לכל כיוון. החוכמה היא בסוף התנועה ממש להרגיש שהאזור הזה מקבל את העבודה שהוא זקוק לה. ומרגישים, אם תשאירו את זה שנייה, שתיים, שלוש, שזה דרך אגב גם עבודה מצוינת, זה כיווץ סטטי, זה נהדר, בתור התחלה לא חייבים לעשות את זה, בסדר? זה גם 15, ואחרי זה יד שנייה, אוטומטית, בלי לנוח, צד שני, אחת, שתיים, אפשר לזוז טיפה כדי שהגומיה תהיה נוחה יותר לעבודה. זה תרגיל גב ראשון, זה נקרא חתירה באחיזה רחבה. ככה זה נקרא.